שלום לכולם, מה שלומכם? כאן סניר עובדיה, ברוכים הבאים כחלק מההכנות לאירוע גרן פונדו ירושלים. אנחנו רוצים לעשות לכם איזשהו סרטון קצרצר, נדבר על קצת דברים שאתם יכולים לבדוק בעצמכם באופניים שלכם, קצת בדיקת תקינות וכאלה, דברים בטיחותיים חשובים. חשוב להדגיש לפני שאני מתחיל שכל הסרטון הזה לא מחליף את המפגש שלכם עם המכונאי, חשוב מאוד שיהיה לכם מכונאי טוב שידע לאתר את כל התקלות ואת כל הבעיות האלה ולרוץ איתכם הלאה. אז ניכנס ישר לעניינים. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר איתכם באירוע כזה גדול וחשוב זה כל הנושא של הירידות, וזה עניין הברקסים, שזה הדבר הראשון שאנחנו בודקים באופניים. כאן יש לנו אופניים עם מעצורים רגילים, מעצורי ויברק, נדבר אחר כך קצת על דיסקים, לא בהרחבה, אבל ניגע קודם כל בזה. דבר ראשון שאני בודק זה תקינות של הקבל, תקינות של הידית, אוקיי? פשוט מאוד נוגע קצת בידית, רואה שהיא חופשית לגמרי, שאין לי איזשהו עצירות לקבל, אוקיי? דבר שני, בודק את הקבל החיצוני שיוצא מהידית, מסתכל עליו שאין עליו סוג של שברים, שאין עליו חלודה, שהכל בסדר. ודבר אחרון זה הולך לרפידות עצמם, מסתכל על הרפידות ברקס, רואה שיש להם מספיק בשר, תמיד יש לכם פה מין פס שמסמן את הלימיט. אנחנו בדרך כלל מחליפים אותו הרבה לפני הפס, אנחנו רואים שיש מספיק בשר מהפס, ואנחנו גם מסתכלים על הרפידה עצמה, לבדוק שלא תקועים לנו בפנים חתיכות של אלומיניום. לפעמים זה משהו שיכול לסרוט נורא את החישוק, לעשות המון רעש ולא לעצור כמו שצריך. בכל הנושא של מעצורי דיסק, אנחנו בכוונה לא נכנסים לזה פה, כי מאוד חשוב שכן תראו את המכונאי שלכם. לא לגעת בזה סתם ככה בידיים. בגדול, מכונאי טוב יבדוק אם יש מספיק בשר ברפידה, יבדוק שהידית חופשית, שאין איזה בועה בתוך המערכת, והמערכת עובד בצורה תקינה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעבור עליו זה תקינות הצמיגים, אוקיי? א', לראות שהצמיגים שלנו הם צמיגים שמותאמים למסלול כמו הרי ירושלים, לראות שאנחנו צמיגים שהם לא מספיק, הם לא חלקים, אתם לא הולכים לעשות תחרות נגש, אתם הולכים לעשות תחרות של טיפוס ואירוע חברתי מענה. צמיג קדמי, צמיג אחורי, מנקה אותו כמו שצריך, עובר עליו, גם שולף החוץ הזכוכיות, גם בודק שאין לו יובש בדפנות, שאין לו חתכים בדפנות שלו, אוקיי, בצד. אם יש פה איזה שהם חוטים, מוציא אותם החוצה, לוודא שמשהו פה לא נמשך לי ויוצר לי פה סוג של חורוש או בועה. עובר עליו כמו שצריך, צמיגים מסוימים, יש גם מין מדידים, לעבור על המדיד, לראות שהצמיג לא משופשף מספיק. בדיקה נוספת שאני באופן אישי תמיד עושה שמגיעים אל האופניים בטיפול, אני ממליץ גם לכם תמיד לעשות את זה, בלי לגעת יותר מדי בברגים ומשחק, אבל כל הנושא של ההיגוי, החיבור בין המזלג לבין השלדה הוא מאוד מאוד חשוב. אני תמיד בודק שהחיבור פה עובד בצורה נכונה. אוקיי, איך אני עושה את זה? זה פשוט מאוד. יש פה ספייסרים, פשוט מאוד מנסה להזיז אותם לצדדים, לראות. אם זה לא זז, כנראה שזה תקין, כל המערכת יושבת בצורה נכונה. אם יש פה תזוזה והספייסר שמתחת לסטם, או אפילו הקאפה מתחת מסתובבת לי, זה אומר שיש פה סוג של חופש, ואתם תרגישו רעידות בזמן שאתם מייצרים עצירה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לדבר עליו זה נושא של ההילוכים, אוקיי? אז הילוכים מתחלקים אצלנו לשתיים, הילוכים חשמליים, מה שלא נמצא כאן מול העיניים. מה שאנחנו רוצים לבדוק זה קודם כל לראות שהקאבלים מחוברים, יש כל מיני מחברים, אוקיי? מתחת לסטם, אולי בתוך הכידון, לבדוק שהכל מחובר. אנחנו רואים שאין איזשהו קרע או איזשהו קאבל חשוף בפנים. וכמובן הכי חשוב, לבוא עם סוללת תאונה לפני התחרות, אנחנו לא רוצים להיתקע באמצע הנסרים. זה לגבי הילוכים חשמליים. לגבי הילוכים מכניים, אז אותו דבר כמו שנגענו בברקסים, פשוט לבדוק את תקינות הקבלים. אני עובר ממש על הקבל, הקבל החיצוני רואה שאין עליו סדקים, שאין איזשהו חלק פרום, רואה את הסופיות שלו, מסתכל פנימה, רואה שהסופיות לא שבורות, שאין איזשהו עיקום מסוים בקבל, בדרך כלל רואים את זה באזור של המעביר האחורי. וכמובן, משחק איתם קצת, מרגיש אותם קצת. אם אתם רוצים ללכת טיפה פנימה, אז אחד הדברים שאנחנו פה עושים בדרך כלל, אז אנחנו פותחים את ההוד, אוקיי? נכנסים פנימה, פותחים את המכסה, בדרך כלל בשימנו יש מין מכסה בחדשים, פותחים את המכסה, מסתכלים פנימה לראות שהקבל לא קרוע. אוקיי, אפשר לראות אותו גם מהצד הזה וגם מהצד השני, לראות שאין איזשהו זץ קטן שיוצא מהקבל החוץ. לקראת סיום אנחנו רוצים לעבור כללי על כל האופניים, אוקיי? אנחנו בודקים את הכל, מזיזים טיפה, מרעידים טיפה, אוקיי, כל חלק, בודקים שאין לנו איזשהו סוג של חופש, מתקנה בקבוק, לבדוק שהכל משופצר, ששום דבר לא הולך ליפול לנו, אנחנו לא רוצים לאבד בקבוקי שתייה בדרך, ובטח לא את הטיקים הפנימיות שלנו. למי שיש מד מומנט בבית, אוקיי? רק למי שיש מד מומנט בבית, אני מאוד ממליץ לעבור על הברגים באופניים. היום על כל חלק באופניים, סטם, עוד כיסא, רשום בדרך כלל כמה ניוטון מטר אפשר לסגור אותו. אז חשוב מאוד לכוון את המד מומנט לסגירה הנכונה, אוקיי? ופשוט מאוד לוודא שהכל סגור. נעליים, עושים בדיקה, רואים שהסוליה בסדר, שאין פה איזה משהו שיוצא החוצה, וכמובן הכי חשוב, מעבר על הקליט, לראות שהקליט מספיק, יש לו מספיק בשר, לא משופשף, שיתפס לנו כמו שצריך ולא יישבר לנו באמצע העלייה.